נפתור שאלה בטרפז, הוכחת טרפז, כיתה ט', והקישור שלה נמצא למטה, בואו נראה. A, B, C, D הוא מרובע, A, B, C, D הוא מרובע, שבו B, D חוצה את זווית A, B, C. B, D חוצה את זווית A, B, C, חוצה את הזווית הזו. מה זה חוצה? מחלק אותה לשני חלקים שווים, אז אני אסמן. אני גם נוהג לסמן באותיות, הנה, אלפא, אלפא. יותר קל, בריא לעין, וגם תראו שאנחנו הולכים ומתפזרים, אז האלפא הזו רודפת אחרינו בכל מקום, מאשר סתם לסמן קווים של שוויון. על הבסיס AB, AB, על הבסיס AB, בנו משולש ABF, כמו בציור שרואים. נתון BF שווה ל-BC, ששווה ל-DC. אוקיי. כמו כן, נתון זווית ABF, ABF 60, וזווית F שווה 70. הוכח כי המרובע ABCD הוא טרפז. בסדר? הוכח שהוא טרפז. כדי להוכיח שמרובע הוא טרפז, אנחנו צריכים שני דברים. אחד, להוכיח שיש זוג אחד של צלעות מקבילות, והזוג האחר לא מקביל. למשל, מוכיחים שזה מקביל, וזה נניח שזה נמצא בתוך משולש, אז אנחנו אומרים, והזוג האחר לא מקביל משום שהם נפגשים פה. דוגמה, יש לנו משולש, A, B, C, E, F. הוכחתי שזה מקביל לזה, ואני אומר ש-C, F לא מקביל ל-B, כי הם נפגשים בנקודה A. דרך אחרת להוכיח ש... בהתאם לתנאים כמובן. דרך אחרת להוכיח שזה טרפז, מוכיחים זוג אחד של צלעות מקבילות, אבל אותו זוג שמקביל הוא לא שווה, הם לא שוות אחד לשני. אם הם שווים, אז זה מקבילית. אנחנו נלך בכיוון הזה בשאלה הזו, אבל בואו נתחיל להתקדם עם השאלה. תסתכלו. נתנו לי ש-DC שווה ל-CB. מה זה אומר? שזה משולש ושוקיים. במשולש ושוקיים זוויות הבסיס שוות. אז זווית B1 וזווית D1 נקרא לה, הן שוות, מסמן את שתיהן אלפא. מה אני רואה? אני רואה שזו אלפא וגם זו אלפא, B2. ומה זה? זה ה-Z הזה, ה-Z המפורסם שנשארים מקבילים. והכלל אומר, אם זוויות מתחלפות, ה-Z הזה זוויות מתחלפות, זו וזו. אם זוויות מתחלפות בין ישרים שוות, זה אומר שהישרים מקבילים. אז הנה, שתי זוויות, זוג, זוויות מתחלפות שוות, זה אומר שהישרים מקבילים, כלומר DC מקביל ל-AB. אז כבר אנחנו עומדים בתנאי אחד, שהזו וזו מקבילות. עכשיו, אם אני רוצה להראות שהאחרות BC ו-AD לא מקבילות, האמת שאולי, לא, זה לא הדוגמה, זה יהיה כנראה בלתי אפשרי. אני הולך להראות שהזוג הזה שמקביל, הוא לא שווה. איך אני אראה את זה? שימו לב. בואו נתייחס לשאר הנתונים. זה 70, זה 60. סכום זוויות במשולש ABF זה 180 מעלות. 70 ועוד 60 זה 130. אז 180 פחות 130 זה 50. אז הזווית השלישית משלימה ל-180 תהיה 50. אוקיי, איך זה קשור? זוכרים שסימנו את הצלע הזו, זו וזו שוות. תשימו לב, יש משפט שאומר במשולש מול הזווית הגדולה נמצא את הצלע הגדולה, וההפך. מול הזווית הגדולה נמצא את הצלע הגדולה. שימו לב, AB, הצלע AB, אנחנו על משולש ABF, AB היא נמצאת מול ה-70. לעומת זאת BF שהיא X, היא נמצאת מול ה-50. אז המשפט אומר, מול הזווית הגדולה נמצא את הצלע הגדולה, כלומר AB, גדולה יותר מהצלע הזו, BF. למה? כי היא נמצאת מול הזווית הגדולה יותר. זו נמצאת מול ה-70, ו-BF נמצאת מול ה-50. רגע, אבל BF עד שווה ל-DC. אז זה אומר ש-AB גדול מ-DC. אם AB גדול מ-DC, זה אומר שהן לא שוות. אז יש לנו זוג אחד של צלעות מקבילות, אבל לא שוות. וזו הוכחה שזה טרפז. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו נתפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.